מפליל פדים בביתי ואקח את המכשיר הקטן כניסי לצירון סלאפ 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 שקורה ממש ממה שהוא ממש ממש עכשיו תומה אורגזמה תומה אורגזמה תומה אורגזמה לצורך העניין קניתי לפירון קטן ועכשיו אותו אשף אותי עליי כי אני אדיש פה צולל עם חיי ותומה אורגזמה אני לא יכול לראות את זה ואני גם קצת כן רוצה לראות את זה ואני גם לא יכול יותר לראות את זה ועכשיו כל החברים מתקשרים ואומרים אליק, אליק אולי תפסיק אולי תדאג לעצמך אולי תלך לרוץ אולי תבנה לך הרגלים אל תהיה לבד תהיה עם אנשים תהיה עם אנשים אבל מה שומעים מושך אותי לחדרון אל החדרון בביתי ברחוב אילון בשכונת התקווה נשאר לי בחדרון גדול של רגשות אשמה שואף לי עוד פרחון נכנס לעוד סרטון ממש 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 אורגזמה מלחמה נקמה רוצה לבקש רוצה לבקש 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 איזה רגע אולי גם קצת של נחמה ממש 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 נחמה, נחמה